גומיה מולבשת על כף רגל אחת, רגל באוויר. נתחיל בקיפול ואישור של הרגל. מעט, אפילו מעט. כי זה מחזק את הירך. סיבוב כף הרגל בתוך הגומיה כשהרגל ישרה. עם כיוון השעון ונגד כיוון השעון. נכון. כעת קחי את הרגל הצידה בטווח האפשרי וחזרה כשהרגל התומכת נועצת באדמה ושרי הבטן אסופים. יפה מאוד, תמשיכי. תעצרי בבקשה. סיבוב הרגל ממפרק הירך, להתחיל במעגלים קטנים ולהגדיל אותם בהתאם ליכולת ללא כאב. אני לא עושה את זה כבר. רגל באוויר. וכעת לסובב את כף הרגל בלבד ולכיוון שני. לנוח רגע עם רגל על הרצפה. להרים שוב. זה קצת כואב. תרימי שוב. וסובבי את השוק כשהברך משמשת ציר תנועה. עם הרגל, עם היד, עם היד של הרגל? כן. אוקיי, לא יד נגדית, יד של הרגל. יד של הרגל. כעת לסובב את כף הרגל. ולכיוון הנגדי. ולסובב את השוק כשהברך משמשת ציר תנועה. הפוך. וכעת אפשר לקחת את כל הרגל ממפרק הירך וכמה שניתן לעשות תנועה מעגלית. יפה מאוד. וזה אני לא יכול לעשות ברגל הזו. אז לעשות מה שאפשר. לא להגיע לכאב ולעומס יתר. שתי רגליים מושחלות יחד על הגומיה בפיסוק קל. תנועת פיסוק ריתמית, פתיחה וסגירה של הרגליים עם מתח הגומייה. זה מאוד מחזק גם את שרירי הבטן וגם את הירכיים. מצוין.